עזבו את הגיליוטינות, תשכחו משלטי ה-BDS, המחאה ברוטשילד צפויה לקבל במוצאי שבת הקרובה חיזוק משמעותי. תחזיקו חזק, הנה זה מגיע. התנועה הקיבוצית מצטרפת למאבק בשחיתות השלטונית. אנו קוראים לכל חברות וחברי הקיבוצים מכל רחבי הארץ להצטרף למחאת ההמונים בעד שלטון החוק ונגד השחיתות השלטונית. זה מאבק של כלל אזרחי ישראל שרוצים שתהיה פה מדינת חוק. ושהשלטון הנבחר יהיה נקי משחיתות, על החתום, התנועה הקיבוצית. האמת, כשראינו בפעם הראשונה את המודעה הזאת, חשבנו לעצמנו שאם זה לא היה כל כך עצוב, אולי זה היה מצחיק. התנועה הקיבוצית נלחמת נגד השחיתות? כמה רחוק אחורה אני צריך ללכת כדי להבין בכלל את גודל האבסורד שבמשפט הזה? ובאיזה תחום להתמקד כדי להבין את גודל הבדיחה הזאת? מחיקת חובות במיליארדי שקלים? הקומבינות עם מפלגת העבודה במערכות בחירות? אולי העניין הקטן הזה של הקרקעות והכסף הגדול? נלחמים בשחיתות. עוד בימי מפאי הם נלחמו בשחיתות. 1956, כן, כבר בעיתונים מאז מספרים לנו על מאות אלפי לירות שמוזרמים לתנועה הקיבוצית ללא תכנון ופיקוח. אתה כותבים אז כאשר חובות הקיבוצים מגיעים למיליוני לירות וכאשר אין הם רואים כבר מוצא, הם נושאים עיניהם לסוכנות לקבלת כספים נוספים. 30 שנה יעברו עד שמיליוני הלירות האלה יהפכו למאות מיליוני שקלים ואחר כך למיליארדים שיאיימו למוטט את הבנקים בישראל. התנועה הקיבוצית על גלגוליה השונים תמיד שם עם הכוח הפוליטי והלובי שותפה להסדר הקיבוצים. זה המושג המכובס שנמצא למה שיהפוך ברבות הימים למחיקת החובות הגדולה בהיסטוריה של מדינת ישראל. מחיקת חובות מכספי הציבור כמובן, לא אחד, לא שניים, שלושה. שלושה הסדרי חוב. קיבוצים לא עומדים בהסדר? לא נורא. עוד הסדר ועוד אחד. מערכת פוליטית שלמה משמאל ומימין שמשרתת את השיטה. אז כמה עלה לנו התענוג הזה שנקרא הסדר הקיבוצים? כ-20 מיליארד שקלים. הרגולטור שהיה שפוט של הקיבוצים, הבנקים לחצו להסדר, והמדינה ממשיכה להעלים עין מהפרות החוזים של הקיבוצים. מאז שהמדינה והבנקים מחלו על החובות, ואף שייצוג הקיבוצניקים בצמרת המפלגות ובכנסת פוחת עם השנים, הקיבוצים מצליחים לשמור על האינטרסים. הטקסט הזה הוא לא היסטוריה רחוקה, את הדברים האלה כתב משה ליכטמן בגלובס לפני כשנתיים, בנובמבר 2015. נשאר באותה שנה, הימים ימי בחירות, אלדד יניב בא לקיבוץ לדבר אל האליטה של המחנה והדברים ההם של בגין שלא מרפים. ב-77 הוא ידע היטב מה הוא עושה, הוא היה בן אדם חכם מאוד. הוא הבין שהוא צריך לתת מכה בראש לתנועה הקיבוצית. זה לא סתם שהוא אמר בבוז ובלעג המיליונרים עם הבריכות והקיבוצים. הוא ידע בדיוק למה הוא עושה את זה. הוא עשה את זה כי זאת הייתה האליטה של המחנה. ואנחנו אפשרנו לדבר הזה לקרות. אנחנו נתנו לדבר הזה לקרות שיתנו מכה בראש לאליטה של המחנה שלנו, להפוך את המחנה הזה או את האליטה הזאת לאיזשהו מגזר שצריך להתעמת על הזכות שלו בקרקע. הזכות שלו בקרקע, מה זה אומר? אף אחד לא מערער על חלקה החשוב של התנועה הקיבוצית לדורותיה ביישוב הארץ, בהפרחת השממה, לצד השכנים מעיירות הפיתוח, אבל האם הזכות על הקרקע ששייכת לכולנו ויועדה לצרכים חקלאיים, יכולה לעבור שינוי ייעוד לבנייה, נדלן, כשהתמורה הכספית נכנסת רק לקופת הקיבוצים ולא לקופה הציבורית של כולנו? בגץ ומנהל מקרקעי ישראל חשבו שלא, אבל חלומות הנדלן של הקיבוצים לא רק שלא נגנזו, חלקם אפילו מומשו. עכשיו חזרה לאלדד יניב, הוא הלך בשדות. אתם זוכרים את השדות שהיו ב-92 ו-99? יש לכם פה גם שדות. דבר ראשון שאתם צריכים לעשות ביום ראשון זה לתלות פה שלט גדול. יצחק הרצוג ראש ממשלת ישראל הבא. אל תחכו שמפלגת העבודה תיתן לכם סיסמה. אתם יודעים לבד את הסיסמה הטובה. תקחו את השדות שלכם, תתחילו בתוך השדות, על צידי הדרכים. זה המעשה שאתם תתחילו לעשות. השדות שלכם, השדות והשלטים הם רק חלק מהמנגנון של התנועה הקיבוצית שתמיד הוא עמד לרשות מפלגת העבודה במערכות הבחירות. יש חלקים שזה בסדר, ויש חלקים שקצת פחות. כשהתנועה הקיבוצית מתגייסת למלחמה בשחיתות, כדאי להזכיר לה את הבחירות המיוחדות לראשות הממשלה בשנת 2001. אהוד ברק, אלדד יניב, איזה צירוף מקרים. בדוח שלו על מימון המפלגות בפרק על מפלגת העבודה קובע אז מבקר המדינה
כי פעילות התנועה הקיבוצית בשווי כולל של 334,000 שקלים מהווה תרומה למפלגת העבודה בניגוד לחוק מימון המפלגות. על כך ועל עבירות נוספות קובע המבקר כנס למפלגת העבודה 1,300,000 שקלים. אבל עכשיו הם נלחמים בשחיתות. ציונות ואידיאולוגיה זה דבר נפלא. אמרנו ונאמר שוב, לתנועה הקיבוצית יש זכויות רבות, אבל יש גם מחיקת חובות במיליארדי שקלים, הקומבינות עם מפלגת העבודה במערכות בחירות, העניין הקטן הזה של הקרקעות והכסף הגדול. שלטון נבחר שנקי משחיתות, כולנו רוצים, והאמת שתמיד רצינו. אפילו בימים ההם שהשיטה הזו שרתה יותר את התנועה הקיבוצית, וקצת פחות את השאר.